מיום ליום נעשה העולם יפה יותר. עכשיו חייב הכל להשתנות. החיים עוברים בשירה ובריקוד. עם ישראל מאושר בווינה. בעולם התרבות מצא סוף סוף לא רק צדק וחירות, אלא גם מידה של הכרה. הצלילים מלאי העוצמה של השפה הגרמנית, שיריהם של הסופרים הדליקו בליבותינו אש קדושה של חירות. התחדשות רוחנית. יש לטהר את הקולטור הגרמני מעול היהדות. אב אחד לנו בשמיים, ואם אחת עלי אדמות, גרמניה. אנחנו רוצים לדבוק בעם הגרמני, ואנחנו נדבק בו בכל מקום. אנו בווינה אולי האנשים החושבים האחרונים, בעלי הנפש האחרונים. אחרינו ודאי תבוא ברבריות גדולה. וינה, תחנת הניסיונות של שקיעת העולם. מלר, דוקטור פרויד, אדולף הקטן, וכולי וכולי וכולי. תחי האנרכיה, הלאה הבורגנות, מוות לבורגנים. אנרכיסט, נמצאו אצלו חומרים כימיים, פצצות, זקנים להדבקה. קום התנער העם חילך, עם עבדים ומזי רעב. אשן כמות הלב לכך, לקראת אויב היכון לקרב. כולנו מעמידים פנים, כולנו משחקים, מבצעים את תפקידנו, את הקומדיה של נפשנו. לא רחוק היום שבו תזרח שמש החופש האמיתי. לא עיר את וינה, אלא אירופה. מה מציגים פה היום? מחזה מאת תיאודור הרצל. איזה מחזה? I love you. אני אוהב אותך. פרסה על פיתוי, קנאה וגירושים. למה ביקשת שאהיה בשקט, גבירתי הנכבדה? אל תתקרב לגוף שלי ככה. שמעת משהו? לא. אולי ציפור. זה היה אפרוני או זמיר? לא, לא. יישאר לשבת בנוח. אנחנו יכולים לבדר את עצמנו גם פאר דיסטנס. אבל לא כל כך טוב. מישהו מקשיב לנו. את משאירה אותי לשבת לבדי, גברת הלדר? כן, אני משאירה אותך לשבת לבדך, הר פון שמטוויץ'. על ספסל האהבה. בבקשה, בבקשה. הסיפור שלי נקרא
הספסל המחושף. את במתח, מה? אני ממש לא במתח. היו היה פעם ספסל, עליו הופיע יום אחד בדרך קסם כתובת I love you. מספיק! כשמישהו או מישהי מתיישבים על הספסל הזה, אז הוא מוכרח על אהבתו לדבר בין אם הוא רוצה בכך או לא. אז אני מוכרח לדבר על אהבתי בין אם אני רוצה בכך או לא. אבל אני לא רוצה לשמוע יותר. זה כבר יותר מדי. אני הולכת ממך. מה קרה? יש כישרון בלי ספק. עליו ללמוד את החיים כפי שהם באמת. אבל חייב לברוא טיפוסים חיים, לא גלמים של גבס ממוזיאון תיאטרוני. מכיוון שיום הולדתי חל היום, רוצה אני לומר לעצמי מילים אחדות בשעה חגיגית זו. מבחינת העבר אין אני יכול לברך על הצלחה כלשהי, ויכול אני לומר לעצמי כי אין אני נמנה על אותם בני אדם אשר יגיעו ביום מן הימים לעמדה של כבוד בין אנשי הרוח, ושמי תיאודור הרצל נשכח. חש אני בלי להקטין את כישרונותיי, כי אין אני נושא בחובי את העלילה הגדולה. אני עצל, נוטה לבטלה. יצר הרע של חיבוק הידיים שולט בי, וכשתבוא לי פעם שעת הקפיצה הגדולה, אני לא אהיה מסוגל. פקפוק אלגנטי, ייאוש מבוסם, דכדוך ונאי, אני מכיר אותו, ריק בכל, רק הלב מתקווה, רק המוח ממחשבה, רק הכיס מכסף, ורקים החיים משירה. שלושה חודשים שאני חולם על תחרות הפיליטונים הזאת, אני עבדתי מתוך צירי לידה, מתוך חדוות יצירה, מתוך התרגשות, אין קץ. והתבוסה היא חרפה, משום שהניצחון הוא כבוד. ההצלחה אינה מאירה לי פנים. והרי אני זקוק להצלחה. איזו אירוניה. מכריי הקרובים יותר מתחילים להאמין בי, ואני איני יכול. הם אינם יודעים כמה צער ויסורים וייאוש נושא במסתרים אותו אלם שואף לגדולות. אמנם רואה אני את עצמי כראות פייטן לרוח האביב, לשקיעת החמה, למראה אישה נאה, אולם ברגעים כאלו של הלך רוח, כל אחד הופך פייטן. באין עונים מוטלים אתה על הארץ פרפרי תקוותי העליזים. תיאודור היקר, אתה חייב להיפטר מסגנונך הסנטימנטלי. עליך להיות רציני יותר. סגנונך מאולץ מדי, מלאכותי. לו רק יכולנו להשלים עם המחשבה כי בעוד אין אנו אפסיים, איננו אלא קיימים בבנליות המשמימה של הנצח. היינריך שלי, אני מאוהב. בדודניתי הקטנה, היא בת 9. ילדה מתוקה שכמוה רואים בדרך כלל רק בחלומותינו. ליבי יוצא אל הילדה הזאת. היום נתחבר לי לראשונה, כי אפשר להתאהב בילדה קטנה. היינריך שלי, שנינו זקוקים להתלהבות אדירה, לאהבה אומללה. אבל איך למצוא אותה? את האלמונית
הבלונדין איתו השחרחורת. אהבה חושנית אינה אהבה כלל, וכל אהבה אחרת היא תרמית. אגדה לילדים. אני מסוגל עוד לאהבה. לא עוד. מאתמול, אני מאוהב כמדומה לזמן ממושך. ילדה אחרת, מגדה, בת 13. גבירה פעוטה מתוקה. רציתי לנשק לה, היא רק הסבע את ראשה. הגוף המתוק בלתי מפותח, אבל הפנים חמודים, אדישים, עדינים כל כך. כשאיזה ילד ניגש לרקוד איתה, איבדתי לגמרי את הראש. כדי לעורר בקנאה, אגבתי על היפה שבגבירות הגדולות. רק בקשיים רבים התאפקתי שלא לומר לה שאני אוהב אותה, שאני חולם עליה בלילות. תיאודור היקר, אינך יודע מה זה לחוש עצמך כבול באזיקים סמויים. ימים, שעות, רגעים, תפלים, משמימים, חדגוניים. תחושת אפלה כזאת של זמן מעיקה על הנפש. אתמול הלכתי לרחבת ההחלקה על הקרח כדי להביט בה. המתנתי לה שעתיים. כשבאה, הבטתי כולי רועד ולא העזתי להתקרב. היום לא באה. שעות ציפייה בקור, ליבי מתפוצץ מאהבה. אני אשא אותה לאישה גם אם מאלץ לחכות שנים. יכול אני להיות מאושר רק בשעה שאני אומלה לחלוטין. תיאודור הטוב והיקר, ידידך הוותיק מברכך לשלום לפני מותו. אני מודה לך על ידידותך ועל כל נדיבותך. אני נושק לך. שלך, היינריך קאנה. תיאודור. הכל התחיל בנשיקה גנובה שהוענקה בלצון כמעט מאחורי גבו של אביה הגוץ והשמן. נשיקה מתוקה מאת ז'ולי. אני מאוהב, לא יאמן. סטייה מקסימה. ליד החלון אנו מתחבקים. נשיקה ראשונה. אני רוצה שנייה. היא אומרת, איזו הפקרות. ואף על פי כן מזכה אותי בנשיקה נוספת, מתוקה יותר. כך התחיל אושרי. התאהבתי, לא יאמן. סטייה מקסימה. ז'ולי, היא אוהבת אותי באמת. אולי תהיה רעיה מתוקה. רכה? לא. יהיה עליי לרפא אותה ממני. עליי לשים קץ לסטייה מקסימה. חבל עליה, חבל. הכל מעורר גועל. בחילה פרועה עמוקה כל כך ששוב
בא להשליך את החיים האלה ממני והלאה. מוטב היה שלא להתחיל בזה בכלל. על כל פנים, תם ונשלם. יהיה עליי להכאיב לה במתכוון. מחוץ למקום ומחוץ לזמן, וינה הושמה. כור רב גונית ותרבותית, מופת של כוח יצירה, בימה אדירת ממדים לחגיגות, תהלוכות, מסתרים. מטרופולין כל כך קוסמופוליטית. את הקוסמופוליטיות אנו עונדים על דש מעילנו. כל כך קל להיות אירופי. יש בווינה יותר צ'כים מאשר בפראג, יותר קרואטים מאשר בזגרב, ופי חמישה יותר יהודים מבירושלים. אספסוף מתונף. אני דורש לגרש. לגרש. אני דורש. כתבתי מחזה פוליטי יהודי. הגטו החדש. בתמונת הסיום צועק הגיבור, יהודים, אחי, יבוא זמן ויניחו לכם לחיות כאשר תדעו כיצד למות. הוא מסיים בזעקה גדולה, אני רוצה לצאת מן הגטו. לא יועיל ליהודי להיות אומן כמוך. כאומן אתה שחררת את עצמך מן הדופי שבממון. אין אתה מלווה בריבית או בבורסה. אך פרידריך בר היקר, הקללה אינה מרפה. נבצר מאיתנו לצאת מן הגטו. אתה מפריז. מפריז? באוסטריה במיוחד מצבם של היהודים בלתי נסבל. אני חייב לעשות דבר מה למען היהודים. המחזה מוכרח לעלות על הבמה, מוכרח לחדור אל העם. ידידי, כל התיאטראות אליהם הבאתי את המחזה שלך ענו בסירוב גמור. כלום, כל היהודים באמת כל כך בלתי סימפטיים כפי שאתה מתאר אותם? יש גם יהודים אחרים, ואלה הכי שנואים על האנטישמים. המחזה שלך נועז, הייתי רוצה שיהיה מרדני. המחזה לא נועד להציל את היהודים, וגם לא להגן עליהם. המחזה אמור רק להעלות את השאלה היהודית לדיון. ומנהלי תיאטראות יהודים זועזעו מעזות הפנים של המחזה. הרגע. תציע את המחזה שלי למנהלי התיאטראות בגרמניה ואוסטריה בשם בדוי. החלטתי להסתתר תחת כינוי ספרותי. אלברט שנאבל. אלברט שנאבל. הרי זה מתוך גאווה, פחדנות, בושה, מה שתרצה. אם רק יעלה על הבמה, השאר לא אכפת לי. אני מצפצף על הכסף. אף על פי שאין לי ממנו כמעט כלום.
קודם וגם על התהילה שגם ממנה אין לי כמעט כלום. דשתית איימן שמנהל תיאטרון מבטיח הבטחה ועוד מקיימה אחר כך קרב ברך ונשק את שולי מעילו ואתר התודה. לעוד שנים יחפשו התיאטראות להעלות את המחזות שכתבתי ויעלו אותם בכל מקום. Ich nicht in seine Rinde so manches Liebe wohnt. Es zog in Freud und Leide zu ihm ich immer fort. Achadim מאשימים אותי שאני יהודי, אחרים סולחים לי שאני יהודי, ועוד אחרים משבחים אותי שאני יהודי, אבל כולם מהרהרים בכך. אני גאה שאני יהודי, שאם לא אהיה גאה, גם אז אהיה יהודי. ואם כן, מותר שאהיה גאה. האושר הגדול ביותר להיות מה שהנחה באמת. היהודים מוכרחים לקחת את גורלם בידיהם. מדינת היהודים היא צורך העולם. אילו הראה להם מישהו את ארץ הבחירה, היו לועגים לו, משום שנפשם מנוונת. לא יהודי היה עובר באש ובמים למען רעיון כביר כזה. ארץ הבחירה נמצאת בתוכנו. Und seine Zweige rauschten, als riefen sie mir zu. Komm her zu mir, Geselle, hier findest du deinen Ruhe. Juden חייבים להיפטר מכל אותן תכונות שליליות שבגללן לא סובלים אותם, ובצדק. חצי תריסר הזמנות לדוקרב ודאי יעלו את מעמדם החברתי ויוקרתם של היהודים במידה עצומה. יהודי צריך לדעת איך למות. אני אזמין את המנהיגים הגדולים של האנטישמיות האוסטרית להילחם עד מוות. קארל לואגר, גאורג פון שנרר, הנסיך אלואיס ליכטנשטיין, מחווה תיאטרונית מרהיבה, במקרה שלו אגר יהרוג אותי, יבשר מכתבי לעולם כי נפלתי קורבן לתנועה האנטישמית הבלתי צודקת מעין כמוה. כך יוכל מותי לפחות להכניס בינה במוחותיהם ולבבותיהם של בני האדם. במקרה שאני אהרוג את יריבי ואעמוד למשפט ראווה, אשא נאום נהדר שיביע צער על מותו של איש כבוד, ואז אשמיע לבית המשפט נאום שינתח את שאלת היהודים. הנאום ירשים את דעת הקהל העולמית, יזעזע את בית המשפט, ויאלץ את המושבעים לכבדני, ויביא לזיכויי. זה כוחו של היחיד בהיסטוריה, לחולל שערה, לעורר את מצפון העולם.
אמי הזהבית, אני יודע שלא בחרתי בתבונה, אבל ככלות הכל היא אשתי ואם ילדיי, היא נושאת בבטנה את ילדי. כל אשר תרצי יעשה, כמובן. אבל מצפה אני שבחוכמתך ובאהבתך אליי, תיוועצי ברצון בג'ולי, למרות שנך זקוקה להצתה. מעמדך איתן כל כך, תמיד יהיה איתן כל כך, שיכולת לנקוט כלפי ג'ולי בלי דיקטטורה ודידקטיקה. אדרוש מג'ולי שלא תגרום קשיים לפנייך, אמא, אני מתחנן. אמך תככנית ושתלטנית, היא לא חביבה על אף אחד. ילדתי המתוקה, שיוולד לי בן. מה אעשה בו? איני יודע בדיוק ברגע זה. לא אניח לו ללמוד. ואם ירצה לכתוב, אהרוג אותו. ודאי תיוולד ילדה אך ורק משום שאני רוצה ילד. אבל אם יוולד לי בן אחרי ככלות הכל, אני משוכנע שההיסטוריה העולמית תעמוד דום ויתחיל עידן חדש. אני מרכין ראש מפני חידת החיים. אילו מהפכות מחולל ילד. אני יודע שאני נכנס דרך שערי האבהות לתחום הפילוסופיה. ילדתי המתוקה, אבא הנאמן שלך, תיאודור. אני מבקש שתתנצלי בפני אמי. אני מבקש שתתנצלי בפני אמי. הוא חביב עליי. ואני גם שונאת ומתאבת אותו. אני אתאבד אם לא תחדל לקרוא ספרים בערבים. אני אתלה את עצמי. אני אבלע רעל. אתה מפקיר אותי. אני אתלה את עצמי. אני אבלע רעל. ערערו זה גזיכט, צרינה, פון מיינה אוגה ניכט מר. קוסה, פול מיט זיסקייט, פרפומירט, זו וייך ונט פרי. קאם גלאובליך. Ich bin verliebt. Noch zwei Zuckerküsse. So sicherheitlos. Ata mafkir oti. Ata mafkir oti. Bemzot yaltecha nishotcha. אני מבקש גט.
או שתתנצלי בפני אמי. כף רגלה לא תדרוך לעולם בבית שלי. אני עוזב את הבית. לא. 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 פריז, המטרופולין המקסימה של תענוגות וחיי הידור. ערב ערב, תיאטרון, לה קומדי פרנסז, שרה ברנר, אחר כך ברובע הלטיני, גני הטולרי, ארמון בורבון המפואר, מאושר בפריז. וכל דעתו נתונה אך ורק ליופי ולאומנות. בבית המשפט, המשנה ניגש, שולף את החרב מנדנה. החרב נוסרה באמצעיתה, שובר אותה בבעיטת רגל. הכפתורים, השנצים וסרטי השרבולים, אף הם נותקו. עכשיו קוראים אותם מעליו לגמרי. הנידון חייב לעבור לפני חזית טור הצבא, ואז מובל אל בית האזרחים בית האסירים האזרחי, נשבע ומצהיר כי משפילים אדם חף מפשע. ויב לה פרנס. היהדות של צרפת נפחדת מדי, או עיוורת מלהיחלץ להגנתו. רבים מן היהודים הללו הלהוטים להתאמה ושקודים ללכת בתלם. סיגלו לעצמם מעין פוזה אנטישמית קלת דעת, והיו מזדהים עם כמה משונאיהם. דרייפוס כאדם לא מצא חן בעיניי כל עיקר. הוא שבוי כל כך למושגי כבוד, ולהוט כל כך להיות צרפתי, שמבחינה פסיכולוגית אינו מסוגל להיות מרגל גרמני. האיש שנשללה דרגתו ונאסר בכבלים, סימל את היהודי בחברה המודרנית. המקבל עליו את דרכיה, מאתר את כתפיו בסימני הדרגה שלה. וסופו שהללו נתלשים ביד רמה בבוקר חורפי אפור, לשעונם המאיים של טופים. מוות ליהודים, בוז ליהודים, חוויה מצמררת. צרחות מקפיאות דם שעלו מתוך הספסוף הפריזאי. יהודי אחד הוא אשם בבגידה וכבר צורכים בוז לכל היהודים. היכן? בצרפת המתורבתת, המודרנית, הרפובליקנית, 100 שנה לאחר זכויות האדם. למה יש אפוא לצפות מארצות מתורבתות פחות? האנטישמיות גדלה. גדלה והולכת, ואימה גם אני. אמא יקרה שלי, זהבית שלי, אם לא אמלט מבעוד מועד, מן הסתם יוציאוני להורג. כמרגל גרמני, כבורגני, כיהודי,
כאל ממון, בא בשעה שאינני אלא לוליין, טרפז משומש ותשוש. העניין מטריד אותי מאוד לגבי בני, הנס. אני שואל עצמי, האם זכאי אני להחמיץ ולהשחיר חייו, כשם שהוחמצו והושחרו חיי אני? מוכרחים להיטמע בתוך ההמון. יש להטביל ילדים יהודים לנצרות קודם שהם אחראים למעשיהם. בווינה הסתדרו כל היהודים לתהלוכה מפוארת. לאור היום הבהיר, בימי ראשון בשעה 12, בתהלוכה חגיגית עם צלצולי פעמונים, תצא לדרך המרת הדת בכנסיית סן סטפן. בגאווה, בתקסים ציבוריים מפוארים, הנהר ההמון העצום אל הצלב, התבוללות מוחלטת, המרת דת, נישואי תערובת, היהודים הסתגלו. אני עצמי לא אמיר את דתי לעולם, אף על פי שאני מצדד בהמרת הדת. נוליך אותם רק עד מפתן הכנסייה. אנחנו דור מעבר. 2 + 2, כמה הן? 348 מחולקות ב-12, כמה הן? אני פוחד שמא יצאתי מדעתי. אומנים יבינו היטב מדוע אני, שבדרך כלל מחשבותיי בהירות, הנחתי לחלומות ולהפרזות לגדול פרא. ארץ הבחירה, שם יורשה לנו סוף סוף להצמיח אפים עקומים, לגדל זקנים שחורים ואדומים מבלי שיבוזו לנו על כך. שם נחיה סוף סוף כאנשים בני חורין על אדמתנו. שם יהפוך כינוי הגנאי יהודי לתואר כבוד. אני נמצא בהלך רוח של התלהבות קדחתנית, אקסטזה. אני אחוז דיבוק. יש לי ספקות לגבי אמיתות רעיונותיי, לגבי שפיותי שלי, אבל הרעיון הוא פורץ מתוכי כמו הר געש בלכתי, בשוכבי, ברחוב, בזמן ארוחות, בלילה. הוא קורע אותי מתוך חלומותיי. אני מלא אותו כל כך. אני מספר לו הכל כמו אוהב לאהובתו, כמו... האם נטרפה עליי דעתי? תוכניות בידור להמונים, תיאטרון גרמני בינלאומי, קרקסים, בתי קפה עם מוסיקה, אופרה. כן, אני רוצה להשתמש באהבת המותרות של היהודים. סמוקינג לגברים, לגברות שמלות מפוארות ככל הניתן. אורות, צלילים, צבעים, מוסיקה, תמונות חיות. אחת, השגת כספים. 2, תחילת המסע הפרסומי, זה לא יעלה לנו בכסף. 3, גיאוגרפים ומודדים מתחילים לחפש אחר חבל ארץ מתאים. 4, המשך הפרסום בהיקף אדיר, תצחק אירופה, תגדף העיקר שידברו. 5,
מסע ומתן לרכישת הבעלות על הארץ החדשה. שש, מתן זכויות מוקדמות לרכישת קרקעות. שבע, קנייה ובנייה של אוניות. שמונה, המשך גיוס כל הפונים, הפנייתם, חינוכם. תשע, תחילת התעמולה למלווה הלאומי. עשר, הפלגת המשלחת לנטילת הבעלות על הארץ החדשה. ידיעות בכל העיתונים. 11. חלוקת הארץ החדשה למחוזות. בחירת אתרים לערים חדשות. 12. בניין נמלים. מרכזי הפלגה. בחוף האיטלקי או ההולנדי, בהתאם למיקומה של הארץ החדשה. 13. חכירת רכבות. 14. הקיסר הגרמני. לדרוש ממנו פריבילגיות. היום אני אומר, אני את רואה עם אדוני הארץ כאחד מהם. אך קודם כל עליי לרסן את עצמי. 15. ספינת ארונות המתים. את מתינו ניקח איתנו. 16. אחרי וידוי כזה ודאי יחשבו כי אני מטורף. אבל טעות בידם. מפני שאני יודע ששתיים פעם שתיים הן ארבע, מדינה יהודית היא צורך העולם. כוחו של הרעיון הוא שאין ממנו מנוס. דומני שבשבילי פסקו החיים והתחילו דברי ימי עולם. אולי אין אלו כלל רעיונות מעשיים. אולי מתהלך אני רק ברומן? מדינת היהודים מופיעה אצלי לפעמים כדמיון ולפעמים כחומר לרומן, שכן עוד לא גמרתי בליבי אם לפרסם את הרעיון כהצעה ממשית. אם הרומן לא יהיה למעשה, ייתכן כמעשה יהיה לרומן. אמא יקרה, אני חולה מתשישות ומהתרגשות. גורלי קשור בספר זה ללא הפרד. דוקטור שיף טוען שאני חולה עצבים, הדופק לא סדיר. הוא דורש שאסרוף את כתב היד. אני חוזר ומבקש מכם למסור את מכתביכם למשרד הדואר יום-יום באותה שעה, אם אינכם רוצים לגרום לי שעות של עינוי ללא נשוא. אני חושב על חלומי. התהלוכה תצא מהארמון הנסיך, הדוג'ה. ותיפתח על ידי פרשים, אחריהם תותחנים וחיל רגלים. בעוד הכל לבושים מדים חגיגיים, עטורי זהב, והכהנים תחת הפריונים. הדוג'ה עצמו ילבש מדי קלון של יהודים מימי הביניים. כובע מחודד וטלאי צהוב. ורק בבית המקדש נניח על כלפיו גלימה מפוארת ועל ראשו כתר זהב. בני העולם יהפוך לנסיך רב תפארת, אך לא ישכח את סבלנו. כשאני חושב שאולי אכתיר ביום מן הימים את בני לדוג'ה, בבית המקדש, בפני ראשי מדינה,
עומדות דמעות בעיניי. אני כבר רואה את עצמי, מניח את הכתר על ראש בני ואומר, הוד, רוממותך, בני האהוב. ילד יקר שלי, כתוב לנו יום-יום, כי ברוח אנחנו איתך תמיד וחיים רק למענך. ודי בגלויות דואר, כל הרעיונות שלך, באלה טפל כסופר, שכן הם שייכים לא לנו, אלא לעולם. אני דורש להעמיד לרשותי את גיליון יום א' של העיתון. על עמוד השעה, הפתרון לשאלת היהודים מאת תיאודור הרצל. בשום פנים ואופן אין להזכיר את הספר ואת העניין בטוריו של העיתון. אין עיתון אירופאי בעל פרסטיג'ה רבה יותר. אני דוחה את הרעיון מכל וכל. נאבק בו בכל כוחי ומאודי. כל אופיו של העיתון ישתנה. עד עכשיו נחשב הנויה פרסה כעיתון של יהודים, אך לא הודינו בכך מעולם. אתם גם התעלמתם מקיומו של הסוציאליזם בתקווה ששתיקתכם תעבירו מן העולם. אפשר שאסוף את הנויה פרסה אם העיתון לא ירשה לי לעשות פומבי לתוכניתי. יש הרבה צעירים מוכשרים המסוגלים למלא את מקומו. אתם גם יכולים להקדים הסתייגות מצד העיתון. לא, זאת תהיה פחדנות. על היהודים אומרים, אין הם שומרים שבת ואין הם מחזיקים כשרות. הם מחזיקים בנויה פריה פרסה. לא נוכל לפרסם את הספר שלך בעיתון. אתה תגרום לעוד התפרצויות אנטישמיות. אפילו שפיכות דמים. היהודים עלולים לאבד את הארצות שהם יושבים בהן כעת. עוד בטרם יזכו במולדת חדשה משלהם. אם הכרח לא לפרסם, שיעשה זאת באמצעות איזה ארגון צדקה או אגודה למחקר. תנסה תחילה לייסד איזו חברה למחקר בפריז, בלונדון. ניתן לך חופשה מהעיתון. ייתכן שיבואו ימים של מהומות אנטישמיות כבדות, ואז נאלץ להשתמש ברעיונך. אני פונה אליך לא בתור מעביד, אלא כידיד, בתור אדם. אל תפרסם את הספר. נוכל להציע לך תמורה כספית, אם תמשוך ידיך מפרסום הספר. אתה תגרום למפולת שלגים. אתה מסכן גם את שמך הטוב. אני מזהיר אותך. אתה מסתכן בכך שתעשה חביבם של האנטישמים. אתם יהודים, שכחתם? אנחנו אירופאים. אם אשתוק עכשיו, אני מסכן את שמי הטוב עוד יותר. אתה אחד מטובי הכתבים שלנו. בשר מבשרו של הנויה פריה פרסה. הספר כבר לא שייך לי, אלא לכל היהודים. לפחות אל תחתום עליו בשמך. זאת תהיה פחדנות! תדחה את זה בכמה חודשים ואעזור לך לשכתב אותו. מתי? בקיץ. בשום פנים לא אמתין. אין לי צורך בשום עזרה, אני רק מזהיר אתכם. את מדינת היהודים תוכל להקים אולי על המאדים? אני דורש להעמיד לרשותי את גיליון יום א' של העיתון. על עמוד השער הפתרון לשאלת היהודים מאת תיאודור הרצל. קניתי כפפות חדשות. לבשתי אותן כל היום שלא ניכר יהיה שזה עתה נקנו. אין לנהוג בעשירים כבוד רב מדי. העושר משפיע עליי רק מצד היופי שבו. מוריס פון הירש אוף גויט, אציל בווארי. אחוזותיו הגדולות בפריז, הונגריה, מורביה, לונדון. לסירוגין אזרח בווארי, בלגי, צרפתי ואוסטרי. דרכונו האמיתי וממונו, אל ההון הבינלאומי, בונה הרכבות. הברון רוטשילד. על רוטשילד אומרים, כי כמעט ולא מזמין יהודים למשתאות הנהדרים שבארמונו. אדוני הברון הירש, תן לי לגמור לדבר. לא עכשיו. עד עכשיו היית רק פילנטרופ.
אני אלמדך להיות יותר מזה. מכל מקום צדקה מנוונת את האופי הלאומי. זהו אסוננו שהיהודים רוצים לטפס גבוה יותר מדי. אני לא רוצה כלל לשפר את הרמה הכללית. אני מביא לכם את הגאולה. אני לא מעוניין. התוויתי את כל התוכנית. אני יודע את כל הכרוך בה. כסף, כסף ועוד כסף. לא עכשיו. אמצעי עבודה, צורכי מזון להמונים, ארגון בריתות עם ראשי מדינה, וקודם כל, תעמולה עצומה. תמונות, שירים, דגל. כן, מות עץ ועליו פס בד, דגל. הצרה היא שיש לך המצאות דמיוניות. לא עכשיו. אמרתי לך קודם שהדברים יישמעו לך או פשוטים מדי או דמיוניים מדי. הבית הראשון שבנית במושבות שלך בארגנטינה היה בית בושת. לא נכון. הבית הזה לא נבנה על ידי המתיישבים שלי. אתה מגדל פה שתי יד. בשום עם אין כל כך הרבה קבצנים. שנוררים. אל תתרגש כל כך. יש די ארצות למחירה. לא עכשיו. לא תהיה אפשרות להשתלט על זרימת האמונים לארץ ישראל. קודם כל יגיעו 150 אלף קפצנים, ואותם יצטרך מישהו להאכיל. מן הסתם אני. לי אין כוח לכך, אולי לך יש? ארץ ישראל קרובה מדי לאירופה. הוא בוודאי תיכבש במוקדם ובמאוחר בידי רוסיה. אלו המושבות שלי, ואני אעשה בהן מה שארצה. אלך אל הקיסר הגרמני. הוא יבין אותי. גם הרייך הגרמני נולד מתוך חלומות ושירים, הזיות ודגלים על שחור, אדום וזהב. לא טוב שהעיניים יהיו גדולות מהקיבה. סלח לי מאוד, הברון רוטשילד. אינני מבקש ממך ולא כלום. אני מזמין אותך להצטרף בתנאים מסוימים. היכן תשיג את הכסף? היהודים העשירים הם קמצנים. רוטשילד אולי יתרום 500 פרנק. הרוטשילדים יתרמו את כספם, את יוקרתם ואת הקשרים שלהם. ובתמורה אגמול להם בכך שהדוג'ה הראשון במדינת היהודים יהיה רוטשילד. אדוני הוא היהודי הגדול, רב הממון. אני הנני היהודי איש הרוח. הזיות. איני מתכוון לתחייה לאומית. היהודים העשירים לא ייתנו כלום ולא אכפת להם. הרעיון של הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל פסול בעיניי. הציונות היא משגה. אתם עשירים די הצורך כדי לקדם את תוכניתי. אך אין אתם עשירים די הצורך כדי למנוע אותה. אתחיל בתעמולה המונית, חסרת מעצורים. אני שקוע בעבודה גדולה. היא נפלאה ורומנטית מאוד. בתוכנית לגמור את עבודתי באוזה, אם תאפשרי לי. אני מקווה לכך מאוד. ידי פנאי לכל. לשחק עם הילדים היקרים. ואם תהי חמודה, הדגדג את הצוואר, הנעים מאין כמו של אשתי היפה. ילדתי המתוקה, מתוקה, מתוקה, מתוקה. ימים גדולים הם אלה שאני עובר כאן עכשיו. מובן שאיני יכול לפי שעה לחזות את התוצאות. אתמול ביליתי 3 שעות בחברת כל מיני רמי מעלה. בערב אני הרוס לחלוטין.
מקווה שאת והילדים בבריאות טובה. ילדתי המתוקה, אני עייף מאוד, ובכל זאת הצלחתי להשיג דבר מה גדול מאוד, ובזאת עליי למצוא תנחומים. אבא הנאמן שלך, תיאודור, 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 תיאודור. הנה אני. הנה הרעות, אך מי אתה? הכהן ויליאם הכלר. כבר לפני 16 שנים ניבאתי את התגלותך לארכידוקס של באדן. הכשרתי את הקרקע בעבורך על סמך פסוק מהברית החדשה, חזיונות י' א' 12. חישבתי ומצאתי כי עם תום 42 ירחים נבואיים תשוב ארץ ישראל להיות מדינה יהודית. אמן. ואומר בימינו אנו. מצאתי במקרה את הקונטרסט שלך בחנות ספרים, יד ההשגחה. הרעיון שלך מבשר את אחרית הימים שעל בואה התנבטתי. ישר רצתי אל השגריר. איזה שגריר? האנגלי, בווינה. ואמרתי לו, הוא מתהלך בקרבנו בעילום שם מלך היהודים. עוד משוגע. נכון שהתכוונת לקיים את הנבואה כשכתבת את ספריך? אינני תיאולוג. אני מגיע אל מסקנותיי על פי השכל הישר. מכל מקום מאזור לך. נתחיל בביקור אצל הארכידוקס של באדן. דוקסים כמותו עדיין בחזקת בני אלים, הוא גם דודו של הקיסר. הזמינו להשתתף במעשה הגדול של המאה, כינונה של מדינה יהודית. הם עתידים להיות אומה גדולה, a grand nation. הנה, ארץ ישראל, רואה אתה? הגליל, הנגב, עבר הירדן, הים התיכון. יש לבנות את בית המקדש החדש בבית אל, רואה אתה? מדינת היהודים המחודשת תסתרע מתעלת סואץ בדרום ועד הרי טאורוס בטורקיה בצפון, ממש כמו בימי דוד ושלמה. בקרוב תיבנה העיר ירושלים ותשוב להדרה מקדם. דרושה לי תמונה שלך, תצלום פורטרט, שיראו רמי המעלה שאין הרצל בעל פרצוף יהודי מדי. תלבש פרק? לא. לבוש רשמי מדי עלול להיראות מחוסר טקט. אחשוב על המוות. אהיה שקט, תקיף, צנוע אך איתן. תסכים לתת לי את תוצאות הדרך? בעוד פחות משנתיים נעלה לירושלים. נרכב ביחד לסייר בארץ הקודש. To fulfill the prophecy. אסדיר רעיון עם הקיסר הגרמני. נוצרי עדוק. הוא יחזיר את היהודים אל ארץ אבותיהם. אמן.
יכול להיות שהכומר הזה הוא סתם כומר עני שאוהב נסיעות על חשבון אחרים, אבל אפילו עם רמאי האיש עשוי הוא בהחלט להיות מכשיר לתכליתי, העניין נעשה רציני. הבוקר היה מקסים ושל תחילת סתיו, ואני נסעתי עם הכלר בחרקרת המלון אל האי מיינאו לפגישה עם הארכידוקס של בדן. אוויר של חצר מלכות. בערך ב-12 נקראנו אל הארכידוקס, אל הקומה הראשונה. הוא היה לבוש אזרחית, מעיל טרקליני, חזייה לבנה, והוא בא לקראתי בחביבות גדולה. השיחה הייתה באמת נהדרה, מדינית ממדרגה ראשונה. הארכידוקס דיבר אליי בגילוי לב גמור על כל הפוליטיקה העולמית. הוא לא העלים דבר משאיפותיו של הקיסר. ואילו אני העירותי, כי רצוי היה מאוד אילו יכולתי אני להרצות לפני הקיסר בדבר הציונות. הארכידוקס דרש סבלנות עליי להמתין עד אשר ישוב הקיסר ממסעו. במשך כל שעת השיחה ראיתי את פניו רק בתרשים צל, כי ישב בגבו אל החלון בשעה שאני הייתי מואר כולי, כאילו הייתי צריך להיבדק בגלי רנטגן. מה תאמרו אם לא אכחיש כי יש לאנטישמיות אספקטים חיוביים? אם אומר שהאנטישמיות תחנך את היהודים, תוך 50 שנה עתידה האנטישמיות להקים דור שיעשה רושם מצוין. יהודים מכוננים בתחושה דקה, רגישה מאוד לכבוד וכיוצא בו. היהודי יש לעשותו אמיץ לב, נכון למלחמה, חרוץ בעבודה ובעל מידות טובות. מה תאמרו אם לא אכחיש כי יש לאנטישמיות אספקטים חיוביים? אם אומר שהאנטישמיות תחנך את היהודים, תוך 50 שנה עתידה האנטישמיות להקים דור שיעשה רושם מצוין. יהודים מכוננים בתחושה דקה, רגישה מאוד לכבוד וכיוצא בו. יש להשפיע על ההמון על ידי פנייה אל הדמיון באמצעים כבירים, כמו בדת.